כולנו יודעים, אומר החפץ חיים, שהקופסה שיש בה את כל הברכות של העולם, קופסה, יש קופסה, כל יהודי יש לו קופסה עם כל הממתקים שלו, עם... יש קופסה לכל יהודי בשמיים, אומר רבנו החפץ חיים, שבקופסה הזו יש כל הברכות שאתה רוצה. קופסה הזו קוראים לה שלום עם אויביו, שלום עם שונאיו, שלום עם גנביו. לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה, כשהוא רוצה להביא לך ברכה, הוא מביא לך חומר גלם לבנות קופסה של שלום. מביא לך אחד שיגנוב אותך, מביא לך אחד שירמה אותך. מביא לך איזה סוחר שלא יעביר סחירות, מביא לך איזה ספק שלא ישלם על הסחורה. אם השם רוצה להביא לך ברכה, אומר החפץ חיים, הוא נותן לך כלים לבנות את הקופסה. ומי לך את הקופסה הזאת? לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה, אלא שלום. לכן אומר רבנו החפץ חיים הקדוש, למה הדבר דומה? לאיש שבנה וסובים על שולחנו וחילק מנות לכל אחד ואחד. אומר אבא יושב בשולחן, חמישה ילדים מסביבו, בניך כשתילי זיתים, ולכל אחד הוא מחלק ממתק. ואומר רבנו חפץ חיים, וחטף אחד מיד אחיו, וילד אחד חטף לאח שלו את הממתק שאבא נתן לו, והלך הבן הנגזל, הבן הזה שחטפו לו, הוא יכול לריב, יכול לבכות לאמא, אמא תראו הוא גנב לי, הוא לא בוכה, הוא לא רב, הוא לא מרים ידיים, הוא לא מתחיל לצעוק, והולך הבן הנגזל אצל אביו, והוא אומר לו, אבא יודע אני שאין רצונך שנריב איש את אחיו, לא נקי איש את אחיו. אבא, אני יודע שאתה לא רוצה שנריב, אבא. אתה יודע, זה חטף לי. צריך לשלם לי שכירות, לא שלם לי שכירות. אתה יודע, ריבונו שלנו, זה צריך לשלם לי על הסחורה, לא שלם לי הסחורה. אתה יודע, ריבונו שלנו, זה צריך להחזיר לי הלוואה, לא יחזיר לי לבד, ריב השם. אתה, מה אתה רוצה, שהבנים שלך יריבו? אתה לא רוצה. מהשקית של הבמבות, עוד במבה תיתן לי. אומר רבנו חפץ חיים, וכשמוע אביו את הדבר הזה, וכששומע אבא שלך, אבא שומע, אני לא רוצה לריב אבא. תן לו, לקח עוד במבה, לקח, שיהיו לבריאות, לא נורא. מגיע לו גם, הוא גם הוא ילד טוב אבא. וכשמוע אביו את הדבר הזה, מנשק אותו, ונותן לו מנה אחרת אפיים, נותן לו כפול, לא במבה אחת תקבל עכשיו, במבה וביס להתקבל עכשיו. נותן לו מנה אחרת אפיים, תגידו לי רבותיי, למה כולם לומדים משנה ברורה, את זה לא לומדים, למה את זה לא לומדים? למה משנה ברורה כולם מדקדקים בלשון שלו, כולם קיימים את ההלכות שלו, אף אחד לא מעיד דברי משנה ברורה. בא בן אדם גנב אותך, אומר החפץ חיים. בא בן אדם עשק אותך. בא בן אדם מרד לך לפרנסה, סגר לך את העסק. סגר לך את העסק, הוא התלונן עליך משרד הבריאות, שהפלאפל שנמצא מתחת הבניין מכניס לו עשן לבית, ובאו משרד הבריאות סגרו לך את הפלאפל. ואין לך עסק, ואין לך פרנס להביא לבית, מה אתה עושה? הולך לריב איתו. הוא אומר, חפץ חיים, לך לאבא שלך, תגיד, אבא, תראה, הוא לקח לי את העסק, שיקח את העסק, תן לי משהו אחר, חסר לך השם, חסר לך, אתה, יש לך במבות, חסר לך במבות, השם, חסר לך ביזלי, מגברא דלית לקבעינה, ממי שאין לו אני מבקש, חסר לך משהו, השם, לא רוצה, תראה, השם לא אוהב שהילדים רבים, נכון? לא מצא, הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה, מה לא מצא? רק השלום. כל הברכות אתה אמרת שיש בשלום השם. אומר החפץ חיים, הוא מנשק אותו, אביו נותן לו מנה אחרת אפיים גדולה, ואומר לו, מצאת בני, מצאת חיים בעיניי בני מחמדי, עבור מידתך הטובה הזאת, שאחיך יחזיק את חלקך, והיה לסעודה אחרת, תתן לך כפליים. תראה, עוד מעט יגיע עוד ממתקים, תראה מה תקבל מני, כפליים תקבל מני. אחיך שלקח ממך, לא, הפסיד את אתה הרווחת, אתה כפליים הרווחת. אבל אומר החפץ חיים, אם הבן הנגזל לא יעשה, כי... מה? אתה גנבת אותי? הצ'ק שלך חזר אצלי? אתה לא מכיר בזה? אתה לא משלם לי? אתה לא... יאללה עורכי דיני, יאללה ויינרוט, יאללה בן צור, יאללה זה, תכינו ארטילריה על הבן אדם הזה. תדאג, אני אראה לו מה זה אומר לך עורך דין. אבל אם הבן הנגזל לא יעסיק, אך יריב עם אחיו.
יאללה מלחמה, יאללה מריבות. אומר חפץ חיים, ויריב עם אחיו לעיני אביו, עד שיוציא בלעו מפיו, הוא ייקח לו את מה שהוא גנה ממנו, ואז בית המשפט הנעליים שלו ימכרו. ואף שהאמת עם הבן הנגזל, אפילו שאתה צודק, אומר החפץ חיים, אף שהאמת עם הבן הנגזל, אף על פי כן יהיה בדבר זה למרות עיני אביו, וישנא אבא את שניהם. אומר החפץ חיים, וישנא אבא את שניהם, באומרו, היה לך לבקש ממני מנה אחרת, והייתי נותן לך ברוב שמחה. אתה חושב שהדירה מפרנס אותך, שאתה מזכיר אותה, היא מפרנס אותך? מה אתה חושב שהעסק שלך מפרנס אותך? העסק זה צינור, לא הצינור הזה יבוא צינור אחר. למה לא פנית אליי? למה רבת איתו? למה הלכת עורכי דינים? למה הלכת משפטים? למה עשית ברוגזים? אחי מחיב ברוגזים, לא מדברים על העסק. ירושה, למה אתה רב איתו? מה אתה רב איתו? גנבת ירושה, גנבת ירושה. תגיד, אבא, תן לי מקום אחר, מה אתה? לא שילם לך, עשית עבודה. 8,000 שקל חייב לך, לא שילם. לא רב איתו, אבא, תן לי מקום. מה, אתה חייב לתת לי דווקא מפה, אבא? רק את השקית במבה הזאת יש לך? אין לך עוד שקית במבה? ריבונו של עולם, יש לך הכל. יש לו הכל, שאתה ושלך שלו, תן לו משלו, אתה השם, יש לך הכל, אתה שלך. לך אדוני הגדולה והגבורה, התפארת והנצח, ועוד ככל בשמיים, בשמיים או בארץ, לך אדוני הממלכה, והמתנעשה לכל לראש תדדם. חסר לך משהו, השם? השם, חסר לך משהו? אז הסוחר לא מעביר זכירות, אז הבעל חוב לא מחזיר הלוואה, אז הנדיב לא נותן את הכסף. ריבונו של עולם, יש לך 1,000 צינורות, יש לך 1,000 צינורות, ריבונו של עולם. אני פונה אליך, ריבונו של עולם, לא כועס על אף אחד, לא מקפיד על אף אחד. אבא, תן לי מקום עיר, אתה לא רוצה שנרים. אומר החפץ חיים, אומר החפץ חיים, אבל מי שלא מתנהג כמו הילד הטוב, אתה גנבת לי את הבמבה? יאללה, בום, בומבה, מרפיק. אתה תחזיר את הבמבה. לא אוותך. אומר החפץ חיים, וישנא אבא את שניהם, ואומרו, היה לך לבקש ממני מנה אחרת, והייתי נותן לך ברוב שמחה, ולא לריב איש את אחיו לעיניי עבור דברים הבלים כאלה. ולא לריב איש עם אחי בשביל כסף. אתה הולך לריב בשביל כסף, אתה הולך בית משפט בשביל כסף, אתה הולך אבל כל החושן משפט מלא. איזה כתבתי, מי שלא מאמין בשם, אומר הקדוש ברוך הוא. אתה מאמין בשם, אתה יודע שאני יכול אותך הכל. אתה יודע שאני יכול אותך, מה אתה? אתה הולך לריב על זה. מה אתה מתקוטט על זה? אחד אמר לי, הרב, הייתי מייבא חד פעמי. עם איזה שותף? הוא היה מכניס אותי לסופר אם אני הייתי מייבא. עכשיו אין חד פעמי, כי אף אחד לא קונה חד פעמי. הוא אומר, כל המחירות ירדו. כל המחירות ירדו. בא הוא אמר לי, תשמע, המחירות ירדו, אתה לא שותף שלי מהם. הוא לא, מה? הלכנו ביחד כל הזמן, ירדו המחירות, שתנו נפסיד, הרווחנו, שתנו להרוויח. ולא, המחירות ירדו, זהו, זה אליך הביתה, לא מכיר אותך. מה זה? גוזל לי את הפרנסה שלי. מה, אני לא הולך לבית משפט? מה? בית משפט? וואי, וואי, עליך, מה, אתה נורמלי? מה, אתה רוצה שהשם ישנא אותך? אתה הולך לבית דין תורני, מה? אתה רוצה שהשם ישנא אותך עוד יותר? לפני רבנים? וואי, וואי, וואי. מה, אתה לא רוצה שהשם יאהב אותך? אז מה אני אעשה? לך להשם, תגיד לו השם, ריבונו, אבא, לבן הזה, לאחי, לקח לי את הבמבה. תן לי עוד במבה אחרת את השם. אתה תראה, יש לך איזה עסק בעפולה, העסק הזה יעלה ב-300% עכשיו. בעיה לקדוש ברוך הוא. אתה מוכר מסטיקים בעפולה, לא? יש לך מכונת מסטיקים. מכונת מסטיקים הזאת, אתה תהיה עשיר.
תפנה אליי, אומר השם, מה אתה הולך לריב עם אחיך? מה אתה הולך לריב עם אחיך? אדם הולך לריב עם גרושתו, כן כסף, מגיע לך דירה, לא מגיע לך, כן חצי דירה. מה אתה הולך לריב איתם? אבא, אחותי לקחה לי את הדירה, אתה יכול לתת לי דירה? ואם לא נתתי לך דירה אחרת, זה כדי שלא תהיה בקבר, אומר השם. אז גליתי אותך מהבית קצת. גלות מחפרת עוונותיו של אדם. הצלתי אותך. הכל בשבילך אני עושה. כל למענך, כל זה אני עושה לך. מה אתה הולך רב איתו? אומר רבנו החפץ חיים, ובעניין זה הקדוש ברוך הוא ממש, שהוא מחלק מזון לכל ברואיו, כדכתיב נותן לחם לכל בשר. הנה אני ממתיר לכם לחיים מן השמיים, אני נותן לכם הכל. אתה חושב שהביזנס שלך מביא לך עסק? אתה חושב שהכישורים שלך מביאים לך את העסק? שהנחמדות שלך מביא לך את העסק? שהלשון שלך מביא לך את העסק? אתה חושב? שהתעודה שלך מביא לך את העסק? אתה חושב שתבד את הביזנס? אני מביא לך את הכל, אומר השם. לא לחכמים לכי. לא לנבונים עושר. לא לקלים המרוץ. לא לגיבורים המלחמה. אומר רבנו החפץ חיים, אומר החפץ חיים, והקדוש ברוך הוא מחלק מזון לכל ברואיו, כי דכתיב נותן לכם לכל בשר. הוא אביהם של ישראל וכולם הם בניו, כי דכתיב בנים אתם לשם, ורוצה השם בשלומם ואין רוצה במחלוקתם, כמו דיתא בתנא דבליהו. אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, בניי אהוביי, לא חיסרתי לכם דבר. עשה לך משהו בחיים, תפתח את המקרה, תראה כמה לבנים, כמה אשלים, כמה מעדנים, כמה גבינות צהובות, גבינות זיתי, גבינות שום, גבינות זה, גבינות, כמה יש לכם במקרה, תראה. חסרתי לך משהו, אומר השם. שלוש סוגי מיצים, תפוזים, כולה, יש לך, חסר לך משהו, אומר השם. החסרתי לך. חזלו אותך, למה אתה הולך לריב על כיסא? כלום, חסרתי לכם דבר. ומה אני מבקש מכם? שתהיו אוהבים אלו את אלו. מה אני רוצה ממך? לקח לך את הבמבה, תיקח לבריאות. אלף פעם לבריאות שיהיה לך. תהנה אלוואי. השם יביא לי מקום אחר. ממקום אחר יש שאלה של רומיו, כי לא חלו רחמיו. עושה שלום עם רומיו. חסר לשם דלתות? חסר לשם פתחים? ומה אני מבקש מכם? שתהיו אוהבים זה את זה. אהבתי, אהבתי, אהבתי למצוותיך, אהבתי, אהבתי, לא מכירים. דוד, אתה מכיר? מה לא? ציון יחזקאל. למה טוב השם? נו. ספר, שילמו אותו לבית כנסת, שילמו לך למוני, תבוא תתן שיעור כל פעם בשבוע. נו. אמר, פעמיים שילמו לי, אחר כך לא שילמו לי. איזה כיף לו. איזה כיף לו. השם ישלם לו. חכה, רגע, תשמעו עכשיו על זה. נו. ואני נורא כל זה, לבוציא חבילה, אומר, זה הלך קטן של ילדים. כן. אתה רואה? רק שזה עולך, אולי אתה משתבל כנסת. אומר, בל משנתן לנו מוסר, אנחנו רוצים לשם לך לשנתיים. כן. אבל אני קיבלתי ברור. כן. אותי לא מעניין ברור, זה השנתיים שאנחנו חייבים לך. קיבל כפול. הלכת לשאול, אומר, תראה, שילמו לי, קרח את הכסף. אומר, אני נתת לכם כל הלב, ניקח כל הלב. כמו שאומר חפץ חיים, במבה כפולה. כן, במבה עם ביסלי הוא קיבל. כן. תן בנו ותן בנו אמון שלמה להאמין כל לטובה לומר לך תודה ותן בנו אמונה שלמה להאמין שהכל לטובה לומר לך תודה ותן בנו ותן בנו אמון מה להאמין
לומר לך תודה ותן בנו ותן בנו אמון איי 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 להאמין שהכל לטובה אז אומר חפץ חיים אבל לב הקדוש ברוך הוא לישראל כלום חיסרתי ממכם דבר ומה אני מבקש מכם לא רוצה לכם שתהיו גאונים לא רוצה למדנים לא רוצה לופים אני רוצה לך רק דבר אחד שתאהבו זה את זה גם אם הוא גונב לך במבה תמשיך לאהוב אותו גם אם הוא גונב לך את המכונית הצעצוע שלך גם תמשיך לאהוב אותו גם אם הוא לקח לך את העסק שלך תמשיך לאהוב אותו זה מה שאני רוצה מכם כלום לא רוצה מכם הוא ביקש כן לכן כשאדם אומר חפץ חיים כשאדם נוגע בעסק שלו הוא ביקש מאיתו שיתעכב ולא רצה הוא בא לפני השם הוא מתחנן לו שייתן לו מנה אחרת בן אדם גונב את העסק שלך אומר למה אתה עושה את זה ככה ולא הולך לריב איתו לא בתי משפט לא בתי דין תורני הוא הולך לשם, יתברך השם, לקחו לי את הבמבה, אתה יכול להיות במערכת שלי, לא יריב איתו, זה הכל. חפץ חיים ובא לפני השם, מתחנן לו שיתן ודאי, ימצא זה עבור, זה חן מאוד בעיני השם. כי מצאת חן בעיניי, אתה תמצא חן בעיניי, אומר השם. עבור מידתו הקדושה, כמאמרם תולה ארץ על בלימה, על מי העולם קיים? על מי שבולם פי במריבה. איזה מריבה? לא על תור בסופר, לא על תור בפת חולים. בא לקר לך את הפרנסה שלך. אתה שותק, ככה השם רצה, זהו זה. שום מריבות, לא שולח לו אנשים, לא בריונים. עשיתי לדבר איתו, לא הלך, לא הלך, זהו. לא מעביר שכירות, אל תעביר שכירות, לא קרה כלום, תהנה מה. אני אלך לאבא שלי בשם. למה הדירה הזאת פרנסת אותי, אתה חושב? מה אתה חושב, הדירה, אם אני מאמין שהדירה הזאת מביאה לי פרנסה, הלך עליי, חמר חובת יבוד. היה סופר אחד, אמר, היד הזאת מביאה לי כסף. אותו לילה נחתכה לו היד. אתה חושב שיד מביאה לך כסף? מה, כל שהיד הזאת בריאה, יש דולרים. איזה סופר הוא היה, משהו אלוף. היה לו כתב כמו דפוס. אז אמרו לו, איך הפרנסה? הוא אומר, ברוך השם, כל היד בריאה, יש כסף. באותו יום נגדעה ידו, בג'קסון, חתכו לו את היד, לא נראה אותך עכשיו, מי יביא לך פרנסה? מי יביא לך פרנסה? הדירה מביאה לך פרנסה, אתה חושב? אני מביא לך את הכל, אומר השם. הדירה מביאה לך גם חמצן? מן דייב חיי יאיב מזוני, מי נותן לך את החמצן? אז למה אתה הולך לריב? מה מפחיד? אתה מפחיד אותנו. לא הפחדתי. כן אומר רבנו החפץ חיים ועבור ביטחונו בשם יתברך ייתן לו השם מנה אחת אפיים עבור ביטחונו בשם יתברך גרושתו מה שאת רוצה תקחי לא אומר ריבות לא משפטי מה את רוצה תקחי יהיה לך לבריאות את אימא של הילדים שלי, את מה זה? קחי מה שבא לך. מה? מי שלם טיפול לשיניים? אני משלם טיפול לשיניים. מה זאת אומרת? מה שבטח, רגע אני... אשר אומר, אתה לא הולך לריב, אתה לא רב עם אחותך, בת שלי לא רב. תראה מה אני אתן לך, מה? 80 מיליון בלוטו, יום שלישי תקבל אתה. הוא אומר, השם, אתה תקבל מ-80 מיליון, אתה תקבל מי. כן? רק תוותר. תוותר למישהו שחייב לך. ועבור זה ייתן לו השם מנה אחת אפיים, אומר רבנו החפץ חיים. איי, החפץ חיים הזה, צריך לתלות אותו בכל בית ספר, בכל בית כנסת, בכל בניין, על כל שניצל צריך לשים אותו. שכל הזמן יראו את החפץ חיים הזה, אל תריב על כסף, אל תריב על כסף. אבל אם לא יעשה, כן אומר החפץ חיים. ויריב עם חברו עבור ממונו, אפילו עם האמת איתו. אתה צודק, גנבו אותך. לא שילמו לך משכורת. לא נתנו לאשתך פיצויים.
הצדק איתך, ויריב עם חברו עבור זה. אף על פי כן לא יהיה דבר זה נחת רוח לשם, כי אף שמתקוטטים בניו אודות החלקים שנתן להם, וכשיתנהג במידת הביטחון ויוותר לחברו, יזכה לראות בחסדו וטובו של השם. כמו שאמר, טעמו וראו כי טוב השם, עבר יחסה בו. ומה שאמר טעמו, כך מי שיש לו מידת הביטחון, הוא יודע כמה גודל טובו של הקדוש ברוך הוא. מי זוכר לראות את הטוב של השם? יש לו מידת הביטחון, הוא זוכר לראות את כל הטוב של השם. רואה כמה הוא טוב השם. כמה טוב השם, תם, כמה טוב השם. כמה טוב, כמה טוב, כמה טוב השם. איזה טוב השם, איזה טוב השם. איזה טוב, איזה טוב, איזה טוב השם. תודה רבה לך, השם יתברך, שגנבו לי את העסק. תודה רבה לך, השם יתברך, שלקחו לי את המשכורת. איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב. אתם מבינים, איזה מה חפץ חיים עכשיו היית הולך אליו, אמרו לו, כבוד הרב, גנבו לי, עשקו אותי, רימו אותי, מה היה אומר לך? מה היה אומר לך? וחפתח ספר שמירת הלשון שלי, תראה מה כתבתי שם. לך לאבא שלך, תגיד לו, אבא, לא רוצה לריב, לא רוצה לריב עם גרושתי, לא רוצה לריב עם אחי על הירושה, שיקרא, תן לו את החלקים, השם, תן לי, אתה החלק שמגיע לי, השם, זה מה שאני רוצה. לקחו לי את הבמבה שלי, השם. לא רוצה לריב, השם, לא רוצה. אוהב שלום. אוהב שלום. שים שלום, טובה וברכה. חיים וחן וחסד. זכה ורחמים עלינו. ועל כל ישראל עמך וברכת. אבינו כולנו כאחד מאור פניך, כי מאור פניך נתת לנו. אדוני אלוהינו, תורה וחיים, אהבה וחסד, זכה ורחמים, ברכה ושלום, וטוב בעיניך לברכנו. ולברך אתך ישראל ברוב עוז ושלום. לי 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 לילם. בא לי נהג הסעות אחד, זה תלמוד תורה. איזה תלמוד תורה פה? אומר לי הרב, כמה שנים לא שילמו לי בתלמוד תורה. אני עושה להם הסעות, קוראים לי חודש הבא, חודש הבא. אתה לא תגיד את האמת. כמה טנדרים מאז קנית? לי עוד 7 טנדרים. לשם שילם לך או לא שילם לך? אתה אומר, דרך פחות 7 טנדרים, בזמן הזה קנית עוד 7 טנדרים, אתה עושה עשרות בכל הירושלים. אמר לי, כן הרב, אבל הם לא משלמים. הם לא בסדר. אבל אתה הפסדת משהו? לא, 7 טנדרים עוד יש לי, ממאז יש לי עוד 7 טנדרים. אפילו אתה רואה. אתה רואה, אין אדם נוגע במוכן לחברו, לא יכולים לקחת לך. זה שהוא לא משלם, בא שלו עם הקדוש ברוך הוא. אבל זה לא קשור אליך, את שלך אתה תקבל, במלואו. לא רבת איתם, לא בתי דין, לא בתי משפט, לא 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 דעות רחוב, לא לא הכפשת אותם, לא כלום, לא. לך לא יחסר מאומה. אומר רבי אליעזר פאפו, אותו מילים כמו חפץ חיים. ואומר רבנו חפץ, רבי אליעזר פאפו, ולא יקפיד, ולא יעשה מחלוקת עם חברו מקפח פרנסתו. לא יקפיד בלב אפילו, אל תכעס עליו בלב. לוקח לי את הפרנסה, אוכל של הילדים שלי.
תווה חומר, תראה, הוא לא שילם לי, עשתי לו תיווך, דירה. הרב, זה אוכל של הילדים שלי. שלא, הוא נותן לך אוכל לילדים, נראה לך. הוא נותן לך אוכל לילדים. הקדוש ברוך הוא יתברך שם, יחסיך משהו. פתח את המקרר שלך, תראה כמה מותרות יש לך במקרר. מעגבניון, פפוני, בצלי, מלו, שומרי, מה אלה, מה... עשרתי לך משהו, אומר השם. מה, אתה חושב שהתיווך מביא לך את הכסף? אם אתה חושב שהתיווך שמביא את הכסף, אתה בבעיה קשה אצל השם. יש לך בעיה קשה אצל השם. אז בשלום השם, אתה מביא לי. מה אתה בא לטבע אותו בכלל? איך תהנה בחיים? תאכל גבינה צהובה, תסתכל על השמש, תראה איזה יופי. מה אתה תובע אנשים בכלל? השם יתברך, אתה מעשיר לי משהו? אתה אומר הפלא יועץ. לא אומרים את זה רבנים מקומיים ככה מגיל או מהחומה. זה פלא יועץ, רבי חפץ חיים. בעל שם טוב, רבי נחמן מברסלב, ואדמו"ר מקום ארנה. כולם אומרים אותו דבר, גונבים לך פרנסת שתוק. תשמח. אומר הפלא יועץ, ולא יקפיד, ולא יעשה מחלוקת עם חברו מקפח פרנסתו. כי המשפט לאלוקים הוא, אני לא אתן לאף אחד שיקח לך, אל תדאג. אני אשריך מקום אחר, אומר השם. פתאום תבוא הבת שלך, תביא איזה חתן עשיר מאנגליה. נגיד לך, כל החתונה עלה, הנה 200 אלף שקל, שלא שילם לך שכירות של שנים, הנה בשנייה אחת. בשנייה אחת סידרתי אותך. מביא לך חתן מאנגליה. אנגלי, נחמד, עדין. אומר לך, כל החתונה עלינו, אל תדאג, אנחנו עושים את החתונה. איזה יופי, איזה שמחה, אתה רואה? אז שאומר, אני אחסיך לך משהו, אני? נראה לך שמישהו ייקח לך משהו? אני מקבל, לא לתבוע אף אחד לעולם, מי מקבל איתי? לא לתבוע אף אחד לעולם. לא משנה שילם על הדירה, לא שילם על הדירה. זהו, רק אתכם שכנעתי. מה? לא שכנעתי אתכם? זהו, תריבו יד. תעשה זו אישת רחמים ואת רצות מלפניך. תעשה זו אישת רחמים איי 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 ואת רצות מלפניך. תעשה זאת שעת ואת רצון מלפניך. אבל גם לא נקפיד, לא נקפיד גם בלט. הוא גנב ונתן לי פיצויים, לא נתן לי שעות נוספות, לא נתן לי דמי הבראה, לא שילם לי על הזה, על ה... שום דבר שלא ישלם, זה השם יתברך. מה זה לא? בחפץ חיים כתב ספר למלאכים? פלא יועץ כתב למלאכים? בעל שם טוב כתב למלאכים? למי הוא כתב את זה? בני אדם כמוני כמוך. עצות, שומע לעצה חכם. תשועה ברוב יועץ, אתה רוצה ישועות בחיים. אז אומר רבנו הפלא יועץ, כי המרבה לא יעדיב והממעיט לא יחסיר ממה שקצב לו השם. זה לא משנה, יש יותר כסף, פחות כסף. מה השם קצב לך, זה יהיה לך. זה יהיה לך בדיוק. לא מפה, ממקום אחר. מה, אתה מכריח אותי להביא לך דווקא מפה, אומר השם? אתה מתקוטט דווקא על זה? אני אחסיר לך, נראה לך שאני אחסיר לך משהו, אומר השם. ופרשת המן יהיה זיכרון לנגד עיניך תמיד ומשמרת. לאות לבני ישראל, כמו שאמר השם, למען הנשאין ואילך בתורתי ומלואו. בואו נראה מי הולך עם התורה שלי. למען הנשאין ואני אבדוק אתכם מי הולך עם התורה שלי, אומר השם. מי שמאמין שהמן מגיע לו כל יום עד הבית, אין דבר כזה. עשית השתדלות, נגמר, לא מריבות, לא קטטות. ככה פוסק החזון איש גם בחושן משפט. בדיוק סימן קבע, הוא אומר חזון איש, אסור לתבוע בן אדם אם יש לך כעס בלב עליו. אתה יכול לתבוע בן אדם בדין תורה כי אם אין לך כעס בלב עליו. מי יש? ראיתם אחד כזה? במילים אחרות הוא אומר, המצווה הבאה בעבירה היא לא מצווה.
אתה הולך לדין תורה, זה מצווה, אבל אתה מביא עבירה איתך מכעס בלב, מצווה הבאה בעבירה. אז אסור לך לתבוע אף אחד. לא יקפיד. כל שיש לו צעקת לגימה על חברו ודומם, שוכן בסנה עושה לו דין. דומם, שקט. מילה לא מדבר גם. ותמיד שהוא עשה עבודה על הפנים, עשה. אז אתה תראה, יש פה חשמה, צריך לתקן, הכל נהיה קצרים, הכל זה, אומרת, שמע, הכל קצרים, מה קרה לך, זה עוד בעיה, זה עוד זה. בסדר, תקן, יאללה, לא, לא, תגיד לי מה אתה. גנב אותך, אין יחינק. לא קרה כלום. השם יחזיר את זה מקום אחר. אשתך קנתה איזה מיקסר, לא עובד טוב, הלכה לחנות. לא, תשמע, לא עובד, אבל לא, זה מצוין, זה לא, השיש לך עקום, הוא אומר לה. מה השיש עקום, תגיד לי, אתה בסדר. לא, זה מצוין, בדקתי אותו. תודה רבה לך, אדוני, לא קרה, נקנה עוד אחד חדש, לא נורא. לא, לא קרה. לא נריב עם אח שלנו, בחיים לא נריב עם אח שלנו. לא נריב עם אח שלנו, לא על במבה ולא על ביסלי ולא על ופלי ולא על סקריה, שום דבר. ואומר רבנו אבא השם טוב הקדוש, ואם יאמין האדם באמת שהכל מאלוהים הוא, ומה שנגזר עליו שיסתכר לא ימלט מיות לו, אפילו יתחבא בחדרי חדרים, פרנסה תרדוף ערב ומשיגתו על ידי סיבות שונות המתגלגלות או באות. מי שמאמין מה שנגזר עליי, גם אם יכניסו אותך עכשיו לתוך חדרי חדרים באיזה חדר אטום וינעלו אותך, עד שם יבוא לך המעטפה עם הכסף. הוא יחפש אותך המעטפה עם הכסף. מי שמאמין באלוהים, אומר הבא השם טוב הקדוש, יודע, מה שנגזר אליי לא יכולים לקחת לי. אף אחד בעולם לא יכול לקחת לי. וגם אם אני אתחבא בחדרי חדרים, אומר הבא, תבך לשונו, ואם היה מתחבא בחדרי חדרים, הייתה פרנסה זו רודפת אחריו ומשיגתו, בסיבות שונות המתגלגלות ובאות מסיבת כל הסיבות. וכמו שרואים בחוש, אשר דבר המוכן לאדם ממילא יבוא אליו, על ידי גלגולים שונים. וכמו שאמר החכם, אילו היה בורח מטרפו, כאשר בורח מן המוות, היה תורפו רודף אחריו יותר ממנו ולמהר להשיגו. גם אם היית בורח בפרנסה שלך, כמו שאתה בורח ממוות, מאיזה מחבל, הפרנסה הייתה רצה יותר מהר ממך. היא הייתה משיגה אותך. מה שנגזר עליך, עד מהרה ירוץ דברו. מהרה ירוץ. פיד. מה שנגזר עליך, איפה תנסה לברוח, הוא ישיג אותך. השתבח שם השם. זה פרנסה של השם. כי הרבית טובות עליי, טובות עליי, כי הגדלת חסדך עליי, חסדך עליי, מס לך והכל לך לך שמה אפרץ לך ואנחנו עמך עמך וצונך ואנ היי לעשות רצונך יודו לשם היה זה ידו לשם, חד טוב וידו לשם. למה אתם לא שרים היום? לא שרים. עודם לבני האדם, ידו לשם, חד טוב וידו לשם, חד טוב וידו דו ונבלה עודם לבני האדם, כי הסביב לי נפש שוקקה ונפש איי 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 מילה מילה טוב וכיד נפש שוקקה לה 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 נפש שוקקה איי מילה מילה טוב יודו לשם ויודו לשם חזו ויודו לשם חזו
ונבלעו אותם. איי איי איי, יודו לשם ויודו לשם חזו, ויודו ולבני עודיו לבני האדם גזבי היי נפש שוקקה ונפש. כן אומר רבי מאיר מצ'רנוביל, תלמיד של רבי למלך זכותו תגן עלינו ולמלך מליז'נסק, אז הוא אומר כתוב אין הברכה שורה אלא בדבר הסמוי מן העין. אם אתה מאמין שהברכה שלך זה מה שאתה לא רואה, זה לא אדירה וזה לא המונית וזה לא היד שכותבת לך ספרי תורה וזה לא החנות שמוכרת פלאפל וזה לא העסק של האינסטלציה שלך, לא רואה את זה, הברכה שלי בסמוי מן העין, בשם יתברך. רוצה להביא דרך חנות יביא דרך חנות, רוצה להביא מירושה יביא ירושה, רוצה להביא מהקורונה יביא מהקורונה, ואיפה שרוצה הוא יביא השם. ומשם תהיה תמיד ברכה ושפע. אבל מי שמצמצם את עצמו אומר לא, הברכה שלי רק מהחנות. אם לא אין פדיון בחנות, פרנסה תרד לי. הוא מצמצם את כל הפרנסה שלו. אומר מאיר מצ'רנוביל, וזה נבין מה שאמרו בש"ס. אין הברכה מצויה לה בדבר הסמוי מן העין. כי באמת שפע הפרנסה הוא לפי גודל הביטחון בו יתברך. שפע הפרנסה לפי גודל הביטחון. גם אתה יותר בטוח שזה הכל השם, והראיה הנה לכה. לא נטלו לי מפה, לא כועס. אתה תביא לי מקום אחר, אתה. אשתך טיפלה בילד חודש שלם, מעון בבית עשתה. לא שילמו לה, ברחו ההורים. מילה לא אומר להם. רואו אותם בית כנסת, אהלן, מה נשמע, איזה ילד חמוד. איזה מתוק, איך הוא גדל, איזה מותק, איך התגעגענו אליו, זהו. לא אומר להם, חבר'ה, מה זה, ברחתם כמו גנבים, ותגנוב את לבבים, מה זה? שום מילה לא אומר לה. לא יבוא מהמעון, יבוא מאיזה מתנה, מקום אחר יבוא. שפע פרנסה לפי גודל הביטחון בשם יתברך. כמה אתה מאמין בי, אומר הקדוש ברוך הוא לאדם. צריך להיות סליחות, נחלה, ביטוי חמור לא להאמין בשם. איך אומר הבעל שם טוב? אומר הבעל שם טוב, איש בער לא ידע. אוכסי לא יבין את זאת, בפרוח רשעים כמו עשב וציקום. אומר, צריך להיות בער לא להאמין בשם. באמת צריך להיות בער. צריך סיל, להיות כסיל לא לבד. אתה לא נושם לבד, אתה לא אוכל לבד, אתה... שום דבר אתה לא עושה לבד. אז מה אתה לא רואה שהכל הקדוש ברוך הוא עושה איתך? מה אתה? ידע שאור קונהו, חמור מבין את זה, חמור מזמן. גם חמור מבין את זה. מה כל השם נותן לי? אם נותן לי אוויר, אני לוקח את האוויר לבד? הוא מסנן לי את האוויר, הוא יודע איזה אוויר, איזה מולקולה אני צריך, איזה מולקולה לא צריך, הוא יודע איך לחלק את החמצן בריאות לכל האיברים, אני יודע לעשות את זה? מישהו מכם פעם שלח חמצן לכל האיברים? אני יודע מה זה חמצן, איך זה נראה בכלל. לא התעסקתי עם זה אף פעם, לא יודע מה, זה לא אני, לא אבא שלי ולא המורה שלי ולא הרב שלי ולא... מי עושה את זה? אז הוא מחלק את החמצן לכל האיברים בדיוק כמו שצריך. יש איבר צריך יותר חמצן, יש פחות חמצן. מחלק את זה בדיוק, את המולקולה. ברך שמך השם, אני יודע לעשות את זה, אני, מי אני? מי אני בכלל? אני אבא לחד גמור, אני מה אני יודע? בהמות ראיתי עמך, אני בער ולא ידע, כסיל, מה אני? אתה מחיה אותי, אתה הכל ריבונו של שלי. יש לי מוח עצם מייצר 3 מיליון כדוריות אדומות כל דקה. כל דקה 3 מיליון כדוריות אדומות. תפקיד שלהם להיות... אני רואה מספר בכלל, מספר 3 מיליון חפצים, אתה יודע? 30 מפתחות יש לך בצרור, אתה לא מוציא. 3 מיליון כדוריות אדומות, כל אחד עם מבנה גנטי. עם חוכמה יותר מה שיש במגדל הכי גבוה בעולם. כל אחת כזאת, כל דקה השם מייצר לך. אם נדפק את המערכת, יוצא לך 2,900,000, אתה בלוקמיה. אתה סגור במחלקה בהדסה, אתה לא רואה את השמש. אם יהיה פחות 100,000 רק, לא פחות מיליון, 2,900,000 כדוריות אדומות, אתה סופני.
ברך שמו השם, נותן לך כדוריות אדומות כל דקה, שלוש מיליון, מה אני עושה את זה? אז הכל הוא עושה, רק את הפרנסה אני מביא. רק אני מביא את הביזנס, אתה צריך להיות חמור להם, להגיד דבר כזה. זה מה שהגמרא אומרת, מה זה יעיף חיי? יעיף מזוני, אתה מביא את המזון שלך, אתה חושב. אז מה אתה הולך לריב עם אחיך? עזוב, תן לו את הבמבה, תן לו, קח את הבמבה. אומר מרמצ'ון, מביא כי שפע הפרנסה לפי גודל הביטחון והשפעת ביטחונו מסיבות חצוניות, שם התלבשות שפע פרנסתו דרך משל אם הוא עוסק מסע ומתן. הוא משים ביטחונו על העסק שהוא הלבוש. מחמד שאין לו דוע דעת, אז מביא את ההשפעה לצמצומים שמצמצם את השפע בסיבת מחשבתו. אם אתה אומר, לא, זה לא אלוקים, זה הביזנס הזה, אבל אם לא הייתה בלי זמן, איך אני אשלם משכנתה? אומר לך, אני אשלם משכנתה? אם אתה לא תשלם מסחירות, איך אני אשלם משכנתה? אז מי? אתה משלם לי משכנתה? אתה מצמצם? אתה לא תשלם, השם יביא מקום אחר, אני לא יודע מאיפה. פתאום חמדך תשחרר את ההפתח כמה בלטות בבית שלה, אתן לך. תשלם לך את המשכנתה הכל. אתה מצמצם אותי, אומר השם. ולכן המשך לו צמצומים דרך העולמות, נתעורר עליו דינים. אבל מי שזוכה לדעת השלם ולאמונה שהוא הביטחון, שעיקר השפע על ידי בעל הרצון, מסביע לכל חי רצון. אמר זה, מזה בא לי הפרנסה? השם, ברך שמך. איפה תזרוק אותי, אתה תפרנס אותי. מצמיח חציר לבהמה. לבהמות אתה מצמיח להם חציר. איך אומר רב חידש, ראם, 12 שנה הוא בהיריון. העיבור שלו 12 שנה, מסכן. אומר, בשנה ה-12 הוא לא יכול לזוז. אז הוא רובץ על הארץ. אז הקדוש ברוך הוא מצמיח לו חציר מתחת הפה שלו, שיוכל 12 חודש, שלא ירעב 12 חודש. לא יכול ללכת לאכול בשדות. אל תדאג, אני דואג לו. הוא 12 חודש, ישן על הרצפה, לא יכול לקום. 12 שנה הוא מהעיבור שלו, של הזה. מביא ולדות לעולם, 12 שנה הריון. הריהם, הריהם. קרני ראמים, עניתני. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? מצמיח לו מתחת הפה חציר. שאתה בא, לבהמה אתה דואג לי, אני מניח תפילין, לא תדאג לי. אני מנשק את המזוזה, לא תדאג לי. בהמה לא מנשק את מזוזה, אתה לא תדאג לי. לכן אומר צ'רנוביל, אדם שאומר, לא, אם לא תשלם לי בשכירות, איך יש לי משכנתה? אז מה אתה עושה? אתה מצמצם את השפע שלך. אז השפע של הפרנסה מצמצם, אתה מצמצם את זה לבן אדם הזה. אם אתה לא תשלם, השם יביא מקום אחר, רק חבל, אתה עובר על גזל, זהו. השם יעזרנו. אז אני קיבלתי על עצמי, מי קיבל איתי? לא לתבוע אף אחד לעולם. אשריכם ואשר חלקכם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.